כן, אז אחרי הנבואות של אהרון ולנסי, אנחנו פונים לבדוק מה קרה עם הנבואות שהבאנו כאן בעבר. לפני שנה בדיוק פגשנו כמה מיסטיקנים צפוניים שסרטטו לנו את שנת 2012 שעמדה אז בפתח. עד כמה התחזיות שלהם עמדו במבחן המציאות, אתם שואלים? תמיר ברנר בדק עבורנו, בואו תראו. הדבר שמדהים יותר מכל אצל מגידי העתידות למיניהם הוא הביטחון בו הם קובעים את הדברים. בלי פיקפוק, שולפים ויורים, כי הרי מי יטרח לבדוק אותם? לא. הפעם, אנחנו טרחנו. נתחיל עם הכלכלה. נזכיר, הבחירות עוד לא היו באופק, המחאה החברתית בדיוק נגמרה, וגוש האירו, כמו היום, עמד על סף תהום. פערים בין עשירים לעניים יהיו הרבה יותר גבוהים. צדק הנומרולוג, הפערים אכן גדלו, אבל בינינו, זה קורה כאן כבר 30 שנה. כל פה הולך ממש להתחיל לעלות ולפרוח. לעלות ולפרוח? שטייניץ היה חותם על ההגדרה הזו. המציאות קצת פחות. גם אירופה, אגב, עדיין מאוחדת. נעזוב את הכסף ונעבור לביטחון. שאלנו את המיסטיקנים הצפוניים, האם תהיה מלחמה, כשברקע דיבורים על תקיפה באיראן. אטום לא ייפול בארץ שלנו. להפחית האנשים ולהגיד שתהיה מלחמה, עדיין לא תהיה מלחמה. אין מה לומר, כאן הם צדקו. אטום לא נפל, מלחמה לא הייתה, רק איזה מבצע קטנטן בעזה. וכמה טילים על ישראל. התרגלנו. עכשיו לזירה הבינלאומית. ושם חברים, האימורים היו יותר חד משמעיים. זה יחזיק אותו עוד חודשיים, מאפריל הוא נכנס לנפילה. הנפילה של אסד, כמו שאנחנו יודעים, עדיין לא הגיע, אבל מה עם האיש החזק בעולם? אובמה מראש לא היה טוב. את אובמה. אז אובמה הצליח להביס לא רק את רומני, אלא גם את המיסטיקניות הצפוניות, ונבחר לקדנציה נוספת. לא. בואו נסיים עם אמירות קצת יותר כלליות, כאלו שיהיו מוצלחות בכל מצב. ושרדנו תקופות קשות יותר בעבר, אנחנו נדע לעבור את זה בעתיד, אנחנו לא צפויים לאסונות גדולים. לא יהיה קל, אבל דברים חדשים מתחילים לצמוח לנו כאן. ככה הם נשמעו בדיוק לפני שנה. תחליטו אתם אם הכוחות האל-טבעיים שלהם כיוונו אותם נכון. וברוח הדברים האלו גם אנחנו ניתן תחזית מוסמכת. 2013 תהיה שנה קשה קלה, מלאה תהפוכות ויציבה, יהיה חורף מטורף אבל לא יוצא דופן, ואנחנו רואים אימות צבאי באופק, אבל כנראה לא תהיה מלחמה. מה שבטוח, משעמם לא יהיה פה. תבדקו אותנו בשנה הבאה. שנה טובה.